אצלנו בבית ספר איתמר מלמדים ולומדים בלמידת מעוף, למידה מבוססת עניין ופרויקט. בעקבות המחקרים האחרונים סביב חקר המוח, למדנו לדעת שבאמצעות מערכת החינוך וחינוך נכון, אנחנו יכולים להביא את הילד להיות לומד או אדם בעל אישיות צומחת. אם פעם האמינו שבאמצעות מערכת החינוך אנחנו צריכים ילדים לעודד רק להצלחות, היום למדנו שאנחנו צריכים לעודד ילדים ללכת ולהשקיע בתהליכי חשיבה נכונים, באמצעות אותם תהליכים שהם גם נעשים בצורה אישית וגם יחד עם הקבוצה השלמה, כלומר עם החברה שסובבת סביב התלמיד. התלמיד עובר מהצלחה קטנה אחת להצלחה קטנה נוספת, ובדרך הוא נתקל בבעיות שהוא יכול לפתור אותם, הוא יכול להתגבר עליהם, ובסופו של דבר הוא מגיע להצלחה הגדולה, שזאת המטרה שהוא הציב בסוף הדרך. אני חושבת שילדים שלומדים למידה כזאת מאורך כל חיי בית הספר שלהם, הם הגיעו מוכנים להיות חוקרים אמיתיים באקדמיה. ואני חושבת שעבודת הצוות שאנחנו נותנים להם, היא תשמש אותם בכל מקום שהם יהיו בו בעתיד. בכל צוות, בכל מקום עבודה שהם יהיו, אני מדמיינת אותם כסטארט-אפיסטים שעובדים בצוות ועובדים על רעיון ומקימים אותו, שזה בעצם פרויקט, כמו הפרויקט שהם עושים כאן ועכשיו. אני כהורה, מעבר לפן החינוכי, רואה את הפן החברתי שבעניין. מכיוון שמדובר בקבוצות למידה קטנות, לכל אחד יש את המקום שלו בתוך הקבוצה, ויכול לבוא לילד ביטוי. ילדים שלא בהכרח היה ביניהם קשר, פתאום מתארחים אחד אצל השני לצורך המחקר, מוצאים שפה משותפת ותחומי עניין משותפים. בלמידה בתוך פרויקט יושבים בקבוצות, ולכל אחד יש תפקיד. קורא, כותב, מציג ומנהל זמן ודיונים. כדי להשיג מידע, אנחנו הולכים למקורות מידע כמו לספרייה ומוצאים מידע באינטרנט, והלמידה מאוד חווייתית ומעניינת, כי אנחנו לומדים דברים חדשים ובצורה אחרת. בכיתה שלנו מלמדים אותנו בעשרת פרויקטים משנה שעברה, ואני וילדי הכיתה מאוד נהנים את זה מאשר ללמוד בספר או מחברת כמו שאנחנו לומדים בקרוב השיעורים האחרים. זה גם מאוד מענה, כי לפעמים הקבוצה אחרי זה הולכת או לגינה או לאיזשהו מקום ומשחקת, וזה גם עשה גיבוש בשנה האחרונה בין הבנים לבנות, ועכשיו כולם נפגשים ביחד. בלמידה מתוך פרויקטים התפקיד שלי כמורה משתנה. אני כבר לא ספקית הידע שמעבירה לילדים את הידע שנמצא אצלי. המשימה שלי היא ליצור עבורם גירויים שיניעו אותם למחקר וללוות אותם בתוך תהליך החקר. השינוי הזה ביחסי הכוחות בינינו הוא חידוש גם בשבילי וגם בשביל הילדים. הם הופכים להיות מומחים בתחום הידע. למשל, הכיתה שלי עושה עכשיו פרויקט לילדים בעולם. אם יש קבוצה שעושה מתמחה בילדים באוסטרליה, יש להם הרבה יותר ידע מאשר לי על חיי הילדים באוסטרליה. וגם להם זה מוזר, הם באים, הם שואלים אותי שאלות, ואני לא יודעת, הם יודעים יותר ממני, הם מבינים יותר ממני בתחום הידע הזה. וזה חידוש מרענן בעיניי. למידת המעוף גרמה לי בתור מורה להיות הרבה יותר יצירתית, ולאתגר את התלמידים שלי במשימות אותנטיות הקשורות בחיים האמיתיים. למעשה לקבוצה יש כוח, בעזרת הקבוצה יש לי חזון, אני רוצה להגיע לה, ויש לי מטרה, יש לי פרויקט, ויחד עם חבריי לקבוצה אני אצעד לקראת הפרויקט הזה. הדרך לא פשוטה, אבל בסופו של דבר אני אצליח.